ששואלים את השאלה, כן. האם הייתה פקודה כן. לשבור עצמות? כן. אז התשובה היא שהעלות הרגילות כן. שהיו לחיילים נשברו. ואז הכניסו מקלות של טוריה. כאלה. כאלה, כן. בדיוק כאלה. סוג של נשק שסופק לחיילים. לגמרי. כי לא היו עלות רשמיות, אז לקחו מטוריות. לא, עלות הרגילות התלוננו החיילים שנשברות, הן חלשות מדי. לפי מיטב זיכרוני לא אמרתי אף פעם ובשום מקום, כי יש לשבור את העצמות. צריך לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. אמר. אתה שמעת אותו אומר את זה. אמר, התכוון בכך. הייתה הנחיה חד משמעית של יצחק רבין, שר הביטחון, לשבור ידיים ורגליים, לי, אני, באוזניים שלי. איפה שמעת אותו אומר את זה? לא שמעת. בישיבת מטה, בוודאי. שמעת אותו אומר? בוודאי, ישיבת מטה, לא פעם אחת. כי שאלו אותו, רגע, אוקיי, אז מה עושים? אם אין אמצעים לפיזור הפגנות, ואסור לירות, אז מה עושים? אז הוא אמר, תשברו ידיים ורגליים. אלוף משנה יהודה מאיר הורה במהלך חודש ינואר 1988 לחיילי הנחל שהיו בשכם להקות לשבור ידיים ורגליים של תושבי הכפרים חווארה ובטא. את אלוף משנה יהודה מאיר הפכה האינתיפאדה לתורה יהודה מאיר. מקרה אחד מתוך סדרה של אירועים שבלשון עדינה העמידה את המפקדים והחיילים בעימות ישיר, ראש בראש, עם גורם בלתי בוקר עד אז בשטחים, החוק. צהל לומד להכיר גורמים חדשים בזירה, בית המשפט ובגץ. הוא לקח חבורה של פלסטינאים שהשתתפו בהפגנות או משהו, העלה אותם על אוטובוס, לקח אותם למקום צדדי, אמר לחיילים להרביץ להם, לשבור להם את הידיים והרגליים. כן. הנוסח הידוע, והעלה את הרעש המנוע של המכונית כדי שלא ישמעו צעקותם, זה היה באמת חמור. מסיתים ראשיים על פי רשימה של שירות הביטחון הכללי. קיבלתם רשימה משירות? בוודאי, רשימה של שירות הביטחון הכללי, רשימה אלה המסיתים הראשיים, ובהם ניתן לטפל. הוא היה קצין די ותיק בשטחים, ובא לו אלוף שריונר כזה, או תלוש מהקרקע, אני יודע יותר טוב מה צריך לעשות, אנחנו ננקה אותם, הם יפרסמו את זה בכפר, ויהיה שקט.